שלום, ברוכים הבאים לרצח בעם, פודקאסט על הפשע האמיתי. שמי עידו קופרק, וזה הפרק הראשון בסדרה. בין השנים 1989 ועד שנת 1990, התגלו גופותיהם של 5 אנשים במרכז פלורידה שבארצות הברית. סיבת המוות שלהם הייתה רצח. לאחר מציאת הגופות, המשטרה גילתה נקודות דמיוניות במקרה הרצח. כל האנשים היו גברים לבנים מגיל העמידה, שנסעו לבדם בכבישים מהירים במרכז פלורידה. כל אחד מהם נורה למוות באקדח, והפריטים שהיו שייכים להם כמו כסף וכלי רכב נגנבו, והם הגיעו למסקנה שכל הרציחות בוצעו על ידי אותו אדם. ב4 ביולי 1990 נמצא רכב במחוז מריון, שהיה שייך לגבר בשם פיטר סימס. הרכב נפגע, והמושב של הנהג היה משוך קדימה עד הסוף, באותו אופן שנמצאו המכוניות של חלק מן הקורבנות. למה אני מזכיר את זה? מכיוון שכל הגברים שנרצחו היו 1.80 מטר ומעלה, ונהג שמזיז את המושב הנהג קדימה עד הסוף הוא אדם שיחסית נמוך מהממוצע. למרות שלא נמצאה גופה, הצליחה המשטרה למצוא עדי ראייה, אשר ראו 2 נשים יוצאות מהרכב. לפי העדים, האחת תוארה נמוכה ומצקה, והשנייה תוארה כגבוהה יותר עם שיער בלונדיני ארוך. המשטרה האמינה שישנו קשר בין 2 אנשים למקרה הרצח. ב-19 בנובמבר 1990 נמצא גופתו של גבר בן 62 בשם ווטר אנטוניו. הוא נורה 4 פעמים וגופתו הייתה עירומה חלקית. 5 ימים לאחר מכן נמצא מכוניתו, לוחיות הרישוי שהיו במכונית הוסרו, והמושב של הנהג היה משוך קדימה עד הסוף. בנוסף, הוא נורה באותו סוג אקדח שבו נורו הקורבנות הקודמים, וזה העלה את מספר הקורבנות ל6, עם אפשרות ל7, עם הנעדר פיטר סימס. לאחר רצח וולטר אנטוניו, הוחלט לפרסם קלסטרונים של 2 אנשים בחשודות בתקשורת, בשביל לקבל מידע מהציבור. והפרסום עורר מהומה. מיד לאחר הפרסום התחילו המשטרה לקבל שיחות, והיו בידיהם יותר מ400 רמזים לגבי זהותם של אנשים בקלסטרונים. מתוך ה400 הרמזים, רק 4 מהם הצליחו לספק מידע רלוונטי. מכל אחד מ4 הרמזים ציינו את השמות של אותם נשים, תאיר אמור וחברתה, לי. תאיר אמור תוארה בתור הנמוכה והמוצקה, ואת לי בתור הבלונדינית הגבוהה יותר. במהלך החקירה התקבל רמז נוסף לגבי זהות הנשים, והרמז היה שהכתובת האחרונה שלהם הייתה במלון דרכים בפורט אורנג'. הבלשים של המשטרה הלכו למלון דרכים, והראו לפקידת הקבלה את הקלסטרונים של 2 אנשים. הפקידה ישר זיהתה אותם, וסיפרה לבלשים שהן ישנות פה באופן קבוע. הבלונדינית הגבוהה, ששמה היה לי, חתמה ברשימת המתאחרים תחת השם קאמי מרש גרין, שם שלא הוזכר במהלך החקירה. לאחר מכן, התגלה שהיא גרה בהולי היל שבפלורידה, ובבדיקה התברר שקאמי מרש גרין לא הייתה מעורבת, ולמעשה זהותה נגנבה על ידי לי. הדבר הבא שעשתה המשטרה היה לבדוק בתי אבות. אבות הוא חפץ הניתן כמשכון, המשמש כערובה להלוואה. עשו את זה כי היה ידוע שנגנב רכוש מהקורבנות, והמשטרה רצתה לגלות אם מישהי שמשתמשת באחד השמות שלהם משכנה פריטים כלשהם. בלשי המשטרה גם מצאו כרטיס משכון שנחתם תחת השם קאמי מרש גרין. הכרטיס המשכון הזה היה עבור ארגז כלים שהתברר שהיה שייך לגבר בשם דיוויד ספירס, אחד מהקורבנות. הבלשים מצאו כרטיס משכון נוסף עבור גלי רדאר, מצלמה 35mm, ואותם פריטים היו שייכים לקורבן אחר בשם ריצ'רד מלורי, הנרצח הראשון שעליו נדבר בהמשך. באותה תקופה בפלורידה, המשכונאים היו חייבים לקחת תביעות אגודה על אנשים שמשכנים פריטים. בעקבות כך, הצליחה המשטרה למצוא טביעות אצבע שהיו שייכות לחשודה לי. לאחר בדיקת אצבעות הגיעו להתאמה לגבי זהותה שלי. בחורה בשם איילין וורנוס, הדמות המרכזית שלנו בפרק. איילין וורנוס הייתה בחורה בלונדינית, דבר התואם לתואר חשודה לפי ידי ראייה. בנוסף, גובה היה 1.60 מטר, וזה היה הגובה המתאים למישהו שנגד יחסית קרוב להגה. עכשיו אני אעצור את הסיפור הזה והולך לספר לכם את סיפור חייה של איילין. אז איילין נולדה בתאריך ה-29 בפברואר 1956 בעיר רוצ'סטר שבפלורידה, בשם איילין קרול פיטמן. אמה, דיין וורנוס, הייתה בת 14 שניסה לאביה של איילין, ליאו פיטמן בן ה-18, בתאריך ה-3 ביוני 1954. לאיילין יש אח גדול בשם קיט, אשר נולד שנה לפניה. מספר חודשים לפני שאיילין נולדה, הוריי התגרשו, ואמה ילדה אותה כאשר הייתה בת 16. איילין מעולם לא הכירה את אביה, מכיוון שבלידתה הוא נעצר על חטיפה ואונס של ילדה בת 7,
וכעבור כמה שנים הוא התאבד בכלא. בינואר 1960, כשהייתה בת 4, אמא דיין נטשה אותם ואת אחיה קיט והשאירה אותם לגור אצל סבא וסבתא שלהם, לורי ובריטה וורנוס. במרץ של אותה השנה הם אימצו את איילין ואת קיט באופן חוקי. אבל סבא וסבתה של איילין היו שניהם אלכוהוליסטים, אשר היו מתעללים בה ובאחיה באופן קבוע. איילין טענה שסבא היה תוקף אותה מינית בילדותה. לפני שהוא היה מכה אותה, הוא היה מכריח אותה לפשוט את כל בגדיה. בנוסף, אנשים שהכירו אותה בילדותה סיפרו שסבא היה מביא גברים לביתם, והוא לא נותן להם לאנוס את איילין. בגיל 9, איילין כבר הייתה מעורבת בפעילויות מיניות בבית ספר, תמורת סיגריות, סמים ואוכל. היא אפילו הייתה גם מעורבת בפעילות מינית עם אחיה. בשנת 1970, כאשר הייתה בת 14, היא נכנסה להיריון כתוצאה מעונש שבוצע על ידי חבר של סבא. היא ילדה את בנה במעון לנשים לא נשואות, והתינוק בסופו של דבר נמסר לאימוץ. מספר חודשים אחרי הלידה, איילין נשרה מהלימודים, ובאותו זמן סבתה נפטרה מספיקת כבד. כשאיילין הייתה בת 15, סבא זרק אותה מהבית. היא החלה לגור ביער שנמצא ליד ביתה הישן, והחלה לפרנס את עצמה בתור זונה. במהלך בגרותה, איילין הייתה מסתבכת לא מעט עם החוק. משהו שלא הזכרתי זה שאיילין הייתה אחת שמתרגשת בקלות, ובעקבות כך היא הייתה עושה דברים קיצוניים. בשנת 1974 למשל, כאשר הייתה בת 18, נעצרה איילין באשמת נהיגה בשכרות וירי מכלי רכב במחוז ג'פרסון שבקולורדו. למשפט שנערך לה בעקבות המעצר, היא לא התייצבה. בשנת 1976 היה לה תפנית בחייה. כאשר נסעה איילין בטרמפים, לפלורידה פגשה את לואיס גרד ספל, נשיא מועדון יאכטות בן 69. הם ניסו באותה שנה והודעה על נישואיהם פורסמה בעיתון מקומי. למרות התפנית, איילין הייתה עדיין מעורבת כל הזמן בעימותים באיזה בר, ואפילו גם נכנסה לכלא התקיפה. בנוסף, היא הכתה את בעלה עם מקל ההליכה שלו, והוצא נגדה צו הרחקה. היא חזרה למישיגן ב-14 ביולי של אותה השנה, ושם היא נעצרה שוב על כך שהעיפה כדור בילבורד על ראש של ברמן. ב-17 ביולי, אחיה קיט נפטר מסרטן, ואיילין קיבלה $10,000 מביטוח החיים שלו. כסף שאותו בזבזה על דברים לא נחוצים. שבוע לאחר מכן, ב-21 ביולי, היא ובעלה התגרשו, והיא חזרה לעבוד בזנות. בשנת 1981 נעצרה איילין על שוד מזוין, ורצתה שנה אחת בכלא. בשנת 1984 נעצרה לאחר שניסה להפקיד כסף מזויף בבנק. בשנת 1985 נרשמה כחשודה על גנבת אקדח ותחמושת. בקיצור, היא הייתה מוכרת למשטרה, וזה למה הצליחו למצוא התאמה לטביעות האצבע שלה. דבר נוסף שלא הזכרתי, זה שבשנות ה-80 איילין כבר הבינה שהיא שונאת גברים, ולכן היא התחילה לבלות בברים של הלהט"ב. ובשנת 86, כאשר הייתה בת 30, היא הכירה את תאירה מור, חדרנית בית מלון בת 23. והשניים התאהבו. הם עברו לגור ביחד, ואני הייתה מפרנסת אותה ואת תאירה בעזרת כספים שהייתה מרוויחה בתור זונה. הם היו מעין בוני וקלייד, הם אפילו נעצרו פעם אחת לחקירה בחשד לתקיפה וחבטה בבקבוק בירה. תאירה גם הייתה משמשת כעדת ראייה, כאשר איילין הייתה מסתבכת עם החוק. עכשיו שהבנתי מי זו איילין וורנוס, בואו נמשיך בסיפור. בתאריך 9 בינואר 1991, לאחר שנמצאה טעמה בתביעות האגודל, איילין נעצרה כאשר יצאה מבר אופנועים בפלורידה. יום למחרת, תאירה נעצרה גם היא. איילין שלטענתה לא ידעה על מה היא נעצרה, היא סירבה לשתף פעולה עם המשטרה. למרות זאת, תאירה מור שיתפה פעולה עם המשטרה בתנאי שתיחשב כדת מדינה. בעדות, תאירה סיפרה שאיילין נבטה בפניה על כל הרציחות, וכי היא פעלה לבדה. בנוסף, היא סיפרה שהיא יכולה להוציא הודעה מאיילין. בשיחת טלפון מוקלטת בין איילין לבין תאירה, תאירה מוצפת ברגשות ובפחד שייכנס לכלא. ואני מנסה להרגיע אותה ואומרת לה דברים כמו, ואני מצטט, לא לדאוג, את לא מעורבת, אני לוקחת אחריות על כל הרציחות. ב-16 בינואר התוודתה איילין על כל הרציחות. היא סיפרה שכל הקורבנות היו לקוחות שלה, ושהקורבן הראשון, ריצ'רד מלורי, פשוט התחיל להכות אותה, עשה בה מעשה סדום, ובסופו של דבר ניסה להרוג אותה. אז בלי לחשוב פעמיים, היא לקחה את האקדח שהיה ברשותה והרתה בו. טענה זו מאוחר יותר נדחתה על ידי בית המשפט. היא טענה שגם הקורבנות הבאים ניסו לתקוף אותה והיא הרתה בהם מתוך הגנה עצמית. הטענות האלה כמובן הוכחו לא נכונות, מכיוון שחלק מהקורבנות אשכרה ניסו לברוח ממנה והיא הרתה להם בגב. איילין נשפטה על כל רצח בנפרד וקיבלה 6 עונשי מוות, למקרה שאם אחד מעונשי המוות שקיבלה יומר למאסר עולם. בזמן תקופת מעצרה ועד הוצאתה להורג, טענה איילין שהסוהרים מתעללים בה. לטענתה, היו מבשלים את האוכל שלה בלכלוך, היו עוסקים אותה בחוזקה רבה ולא הכרחית,
שהיא עברה התעללות אלקטרונית, ושהיו הצצות מרובות לתוך התא שלה, ולא רק זה, ניסו לשבור את המצבה הנפשי בשביל לגרום לה להתאבד. ב8 באוקטובר 2002, יום לפני הוצאתה להורג, התראיינה איילין בשביל סרט תיעודי על חייה, וברון היא טענה שהמשטרה כבר ידעה שהיא הייתה הרוצחת במקרה הרצח הראשון, ואף על פי כך בחרו שלא לעשות כלום. היא טענה שהייתה רשלנית בביצוע הרצח, ושהיו טביעות אצבעות בכל מקום בזירה. היא האשימה את המשטרה שהם אלו שגרמו לה לבצע את הרציחות, ולהפוך אותה כמעין רוצחת סדרתית. בנוסף, התלוננה על העובדה הזו שהמשטרה ניצלה את הסיפור שלה בשביל ספרים וסרטים, וכך הם מאוד מרוויחים כסף. ב9 באוקטובר 2002 הוצאה איילין להורג בזריקת רעל. איילין הייתה האישה העשירית שהוצאה להורג בארצות הברית, והאישה השנייה שהוצאה להורג בפלורידה. מילותיה האחרונות היו, ואני מצטט: אני רק רוצה לומר שנפגעה עם הסלע, ואני אחזור כמו יום העצמאות עם ישו, 6 ביוני. כמו הסרט, ספינת האם, הגדולה והכל. אני אחזור.